רב תרבותיות במאכלים, מאכלי עדות. רב תרבותיות בישראל, בשיעור זה ניחשף לעדות השונות ולמאכלים שלהם. מרוקו, דג מרוקאי, מטבוחה, זיתים מבושלים. עיראק, טבית, חמין עיראקי, קובה. פולין, הרינג, דג מלוח, מרק עוף צח, גפילטה פיש. תימן, מלאווח, ג'חנון, מרק תימני. אתיופיה, אינג'רה, דורוואט, תבשיל קדירה, שורו, תבשיל עדשים. רוסיה, צ'יבוריקי, שובה, סלט, מרק בורשט. הודו, קארי, דל, נזיר עדשים. איטליה, פיצה, פסטה, לזניה. משימה, על כל אחד מהתלמידים להכין מצגת ובה הוא מספר ומראה מאכל עדתי מהעדה שלו או של